prank. Are you crazy? ממה עליתי למעלה בזכות הדרג מאני. לא היה לי כלום, 3 דקות מביא כל מה שבא לי. שמע, עושה כל יום ביזנס, לוקח רווח עצמאי, לוקח נתח. בתור ילד ציפיות החלפתי בקרית. ממה עליתי למעלה בזכות הדרג מאני. לא היה לי כלום, 3 דקות מביא כל מה שבא לי. שמע, נאמנות זה מי שעושה את מה שעושים עושים כשעושים עומד במסדרון כל השנות לימוד שלי בבית ספר. לא חשבתי משהו אחר, רק איך להביא לי מזה. מהמקום שבו הגענו אין אושר אם לא תשיג, ואין פה שום כבוד אם הכבוד הזה לא הדדי. המנגינה שמלווה אותי צמודה אליי שנים. בני אדם לימדו אותי חתיכה קרוב להחזיק. אם זה המשפחה שלי או חלק מהבחורים, אתה תרגיש צבא שאוכל אותך כל יום מבפנים. ביצועים שלכאורה קרו, למדנו לקחים. מלא בחורים חפים מפשע שעדיין בפנים. השופט שלקח לנו חופש לא שחרר אוויר. אמא ואבא אמרו שיצאתי ילד לא תקין. עד שאני לא מגיע לזה הצוות פה איתי. נאמנות דבר ראשון מעל הכל ואז אוכלים. האקסיט שלי תראה אותי עכשיו בי לא תאמין. מצאתי בייבי ממה שתשמור עליי יותר מעצמי. תודה על זה שאני חי, מודה לך שהתייחס. בלבל את מחשבות צונאי, קלקל גם לאויביי. זו מדינה בין היחידות שהיא הכי יקרה. תעשה חשבון לבד, אני חושב על זה מזמן. בטוח לא יביאו שום כלום, שמע, בטוח לא יביאו שום כלום, שמע. השב"ס סוחר באסירים, סוחר לפי משקל. בית משפט לא מתערב לארגון שנקרא שב"ס. אם היה נשק לכל אזרח חוקי אז זה סבבה. אם קיים לא עבר פלילי שופטים אותו וזה לא קל. יוצא מהשכונה אומן בגטו, לא תראה תקווה. העורך דין שלי הגיע בפניי, קבע עובדה. אל תספר להם שום דבר, אל תסמוך על אף אחד. אם תעשה ביצוע תעשה שאף אחד לא ידע. לכאורה אני מרגיש בעקבותיי יש מלאכים. בני אדם הפכו למפלצות של רכוש וכספים. הבחורה שלך תבקש מה שבא לה אתה תביא. הסיוטים שאני חולם בעקבותיי עם יצרים שמנסים לעלות בכל דרך, אני לא מביא להם, אני לא מביא, אני פשוט לא מביא. ביקשתי מבורא עולם פשוט לפתור לי תסביכים. מי ששונא אותי שישנאו אותו עין צרה. שואלים חבילת שאלות עושים עין הרע. מהמקום שהגענו אין אמונה בממשלה. המשטרה בטוח שומעת את השיר הזה עכשיו. מנסים למצוא ראיות במשהו שלא אמרנו. ואם זה היה בשיר אז אמרתי שם לכאורה. ואם זה היה בשיר אז אמרתי שם לי. ויזה בגוירדה, כלי בלי גג, המוטו, סליין גם מאחורי סורג. על מה שאנחנו עושים לא משקמים זה מאסר. אם שמחים שאני בא, מארגן את זה גם בתא. נהג בנעליים, חליפת בוס. החבילה תבוא, נעיף אותה, נפתור הכל. בורא עולם תודה על מה שיש, אבל תביא לי עוד. וכולם נצמדים לקודם, מדברים בחקירות. כבר רוצה לבוא אליי ורק שלחתי מה מצב. הגוף של הרמה גבוהה בשתיים כבר יהיה אצלה. שחרר עוד לקנטינה, תשחררו לי את האח. הגג שלנו זה תחליף לכל מי שעושה באר. זוכר הבאתי בגד מהסקם, רציתי לייק. החזקתי נשק בידיים שלי, רציתי פייט. הם לא ראו את הזה אז הם קוראים לזה מזל. ימר הופכים את הדירה, לא מסדרים בחזרה. 5% על המחיה, 5% על נשק, 90% על השקעה. היום הכל יזוז זריז גם אם מתחיל מההתחלה. אל תדברי שטויות בפלאפון וגם על אהבה. עדיף שלא ידעו על הקרובים, הם מביאים לחקירה. עושים בראש שלך משחק. האופ היחידי שעוד מפריע לי זה משטרה. זה משטרה.